אני חושב שנדלן זה אחד התחומים במדינת ישראל שמגלגלים הכי הרבה כסף. באופן מפתיע, הגענו עד הלום בלי שיש תואר מסודר בנושא, ואני שמח שהקריה האקדמית אונו הרימה את הכפפה ועושה סוף סוף סדר. יש המון המון מומחיות בתחום שלנו, המון מקצועיות, צריך ללמוד את הדברים האלה בצורה סדורה לפני שניגשים למלאכה. בית הספר לנדלן קם בשנה האחרונה בקריה האקדמית אונו, מתוך תפיסה שאומרת שצריך למקצע את העוסקים בתחום הנדלן. הוא תחום עם הרבה מאוד הזדמנויות, אבל גם עם הרבה מאוד סיכונים. המרצים בבית הספר לנדלן מגיעים בעיקר מהפרקטיקה. אנחנו באמת לוקחים אנשים מומחים בתחום. זו הסיבה שאנחנו חיברנו את בית הספר גם למשרד הבינוי והשיכון, מתוך רצון להביא את האקדמיה ולהפגיש אותה אל הפרקטיקה ולהנגיש אותה לסטודנטים. הידע שניתן להם הוא ידע מאוד מאוד רחב. קודם כל להבין את כל האספקטים של עסקת נדלן, גם החריגות ביותר וגם השכיחות, מהסכם מחר, מחבויות המס השכיחות ועד לפרויקטים של התחדשות עירונית שהן באמת עסקאות הרבה הרבה יותר מורכבות. ובהליכי הרישוי, הליכי הרישוי מקבלים חלק מאוד מאוד נכבד בקורסים, הם דברים שלא נלמדים בשום מקום אחר ומאוד מאוד חשוב להנגיש אותם לציבור. כשאנחנו רוצים למסד שוק של שכירות ארוכת טווח קונצרן במדינת ישראל, אנחנו צריכים לצאת מהקופסה ולחשוב אחרת לגמרי. זה שוק אחר, הוא אחר בגרמניה, והוא אחר בהולנד, והוא אחר בארצות הברית. הבוגרים של ההתמחות יוכלו להשתלב בתור יועצי משכנתאות בבנקים, אנליסטים לתחום הנדלן בחברות ביטוח, בבתי השקעות, עם ידע ייחודי בנדלן בעיריות וכאנשי מקצוע ויזמים. הכנס שאנחנו עושים כעת הוא כנס שמצד אחד סוקר מה עשתה הממשלה במהלך הקדנציה האחרונה. אנחנו רוצים שהסטודנטים יבינו על מה מדובר, יהיה להם את החיבור גם עם עולם הממשל שהוא מאוד מעורב בתחום הנדלן, גם עם העולם הפיננסים, גם עם העולם של היזמות. כל האנשים הללו נפגשים כאן בכנס בקריה האקדמית אונו. אם אני הייתי עושה את התואר והייתה אפשרות להתמחות בתחום הנדלן, חד משמעית הייתי הולך לכיוון הזה. גם היום אני אומר, למרות שיש לי הרבה ידע, תמיד אתה יכול ללמוד עוד, תמיד אתה יכול לגלות איזושהי פינה, איזשהו טפח שאתה לא מכיר אותו מספיק לעומק. תחום הנדלן הוא כל כך עשיר באינפורמציה, שלמעשה תהליך הלימוד הוא לא נפסק. הרגולציה משתנה חדשות לבקרים, גם בנושא הזכויות, גם בנושא זכאויות שונות ואחרות, ובתחום הזה אתה חייב להישאר כל הזמן עם היד על הדופק. התחום צמא לאנשי מקצוע שיהיו בעלי ידע מכל התחומים, יבינו גם את הצד הפיננסי, גם את הצד ההנדסי, גם את הצד המשפטי, ויוכלו ללכת איתו ולהביא ידע שלם